מספר הנדבקים בקורונה בטוקיו, בירת יפן, מטפס. מצב החירום שהוכרז בסוף השבוע צמצם את ההתקהלויות ואת שעות הפתיחה של עסקי המזון, אבל נראה שזה לא מספיק. קינקיוטאי סנגן נו חשוצגה השיאני היירו דסנה, מקיימת כבישי ג'וקיון די ארטו. היום הודיעה ממשלת יפן כי החלה בהכנות לקראת הרחבה של מצב החירום לאזורים נוספים במדינה, בהם הערים הענקיות קיוטו ואוסקה. בימים האחרונים מאובחנים בארץ השמש העולה יותר מ-7,000 נדבקים בקורונה ביום. זינוק של יותר מפי שניים מהשבוע שעבר וסי מתחילת המגפה. עכשיו ייתכן שסכנה חדשה בפתח. While the international community grapples with the new COVID-19 variant stemming from the UK and South Africa, a new mutant strain has been detected in Japan. רשויות הבריאות היפניות מסרו כי הווריאנט התגלה אצל 4 אזרחים ששבו מברזיל. 2 מהם סבלו מחום, כאבי ראש קלים וקשיי נשימה. לפי שעה, אין כל אישוש שהווריאנט החדש מדבק יותר, ועמידותו לחיסונים נבדקת כעת. בינתיים נמשכות ההכנות למשחקים האולימפיים שאמורים להיפתח בטוקיו בעוד כחצי שנה, אך סקר שפורסם במדינה אתמול מצא כי כ-80% מהיפנים סבורים שיש לבטל את המשחקים או לדחות אותם פעם נוספת. מנגד, בשבוע שעבר אמר ראש הממשלה כי הוא סבור שהמשחקים ייפתחו במועד שנקבע, חודש יולי הקרוב. ואני זישין, מסון חייקי תוינועה, מסקאי דה ששו נחזימת מסו, ניפון ניוקימשתמו. בכיר בוועד האולימפי הבינלאומי אמר בראיון לרשת BBC בסוף השבוע כי אינו יכול להתחייב שהמשחקים יתקיימו, אך ההיערכות, גם כאן בישראל, נמשכת כרגיל. בחזרה ליפן, השלג הכבד שצובע בלבן את האזורים הצפוניים במדינה הביא לקריסה של עצים, נזק לרכוש ופקקי ענק. אבל על רקע העלייה במספר הנדבקים, הווריאנט החדש והאיום על המשחקים האולימפיים, נראה כי מזג האוויר הוא הצרה הקטנה של היפנים.